שלום, אני אלברט לוי. אני מועמד לכנסת מטעם מפלגת זהות וגם פעיל בעמותה שומרי הבית למען איכות הסביבה. אני נמצא היום בחוף דור, היפה כל כך, ונמצאים איתי מר משה פייגלין, סגן יושב ראש הכנסת לשעבר, והיום יושב ראש מפלגת זהות. ושלומית ולנסי, פעילה בארגון שומרי הבית למען איכות הסביבה. זה בדיוק מול חוף זה, החוף הכל כך יפה, חוף דור, שאמורה לקום, חס וחלילה, הפלטפורמה לוויתם לעיבוד הגז. יש בזה שלוש סכנות חמורות. זיהום הים, זיהום האוויר, וגם תאונת שפך שתזהם בצורה חמורה ביותר את מי הים. שלומית, האם את יכולה להגיד לנו מילים על הנושא הזה? כן, מדובר בדיני נפשות, לא פחות. המאבק שלנו מתמקד בהרחקת האסדה, בעצם בשינוי התוכנית להקמת האסדה הזאת, שהיא המתקן הפטרוכימי הגדול והמזהם ביותר בתולדות המדינה, במרחק של 9 קילומטרים מהחוף, כמו שאמרת, ממתקני ההתפלה, מהתושבים, אוכלוסייה מאוד גדולה. אנחנו כאנשים נבונים צריכים למקם את עצמנו במצב שבו כשהתקלה תתרחש, נהיה בסיטואציה הנוחה והבטוחה ביותר כדי להתמודד עם ההשלכות שלה. ארגון שומרי הבית קורא לכל נבחרי הציבור ולכל בני האדם בעצם לעצור לרגע ולהקשיב לאמת. האמת הזאת היא מצביעה על כך שאת אסדות הגז של מדינת ישראל חייבים להקים אך ורק מעל מאגרי הגז במרחק הגדול ביותר האפשרי מהאוכלוסייה, ולא לשבת ולהתפלל שהתקלה לא תתרחש. תודה רבה שלומית. עכשיו אני פונה אליך, מר משה פייגלין, ואני רוצה להצטרף לתודות של שלומית, ואני רוצה להדגיש משהו שלא כולם יודעים מזה, שלפני שהצהרת על תמיכתך בהרחקת אסדת הגז, עשית ממש לימודים מעמיקים. שאלת אין ספור שאלות, למדת את הנושא לעומק, ואני לא מכיר שום ראש מפלג אחר שעשה את זה. האם ביום הזה שאנחנו נמצאים בחוף דור, מול היופי הזה, יש לך משהו להוסיף? מדובר כאן במשחק רולטה אקולוגי מחריד. האסדה לא נמצאת בחוף, בחצר האחורית של חוף דור. לא בחצר האחורית של שלומית, היא בחצר האחורית של כל אזרחי ישראל. צריך להבין את ההיקפים שכאן מדובר. ומשלא נמצאו התשובות העניינות לרולטה הרוסית הזו, לי לא הייתה ברירה מצד היושר האינטלקטואלי, כן, לבוא ולהתייצב לטובת העניין הזה. אין כאן תשובה אחרת, חייבים להרחיק את האסדה. תודה רבה משה. התנדבתי לכתוב את פרק איכות הסביבה במצע שלנו. זה מראה עד כמה אנחנו רגישים לנושא. ולמעשה איכות הסביבה זה נושא, זה הנושא של המאה ה-21, הוא בעל חשיבות עליונה. ובנוסף לכך, בהקשר למדינת ישראל, זאת הזדמנות פז בשבילה מבחינה כלכלית לפחוץ קדימה בתחום הזה, כפי שעשינו בהייטק, בכל מיני תחומים, אנחנו גם יכול להיות אור לגויים בתחום הזה. תודה רבה שהוא לך. אני בטוח שננצח במאבק הזה. אנחנו חייבים.